ramasse les filets vegetales. OK, זה הרכב שלנו. קצת ננקה אותו ונתחיל לסמן. אני רק מסמן סימון ראשוני. מקדח הפיילוט או האינישל מה שנקרא. אני מזכיר לכם, הוא באורך 3 מילימטר עם מדרגה. מקדח קאונטר סינק. נלי, טיפה לה. הקאונטר סינק הזה מרחיב לי מ-2 ל-2.8. הקאונטר סינק השני מרחיב לי מ-2.8 ל-3.2. אני עובר למקדח השטוח. אני מזכיר לכם, הסימון זה 4, 6 ו-8. עובד איתו לאט לאט עד שאני מרגיש איזושהי התנגדות. כרגע אני על 4. עסק שם רגע. זהו, המדיד במקום, ועם זה אנחנו ניגשים לעשות צילום. זה מקדח היהלום. אני נכנס איתו עד שהוא נעצר, מפעיל את המקדח ופשוט מעמיק בעוד מילימטר את הקדח. אוקיי. אתם רואים, הוא מגיע בוויל עם בורג כיסוי. הכי גדול שאתה יכול בבקשה שוקי. ושיב אותו. אני מזריק את הסליין. נשאב. אתם רואים שיש חזרה של דימום. מחבר את זה למזרק ההומולוגי שלו עם האבקה. בצורה הזו. אני מערבב, עושה איזשהו הליך של הומוגניזציה של הבון גרפט. 60% הידרוקסי אפטית, 40% בטא TCP. אני מזריק את הבון גרפט שעורבב. זמן עבודה עם החומר הזה הוא מאוד מאוד ממושך. לא צריך להיות בלחץ של זמן. התקשות שלו יחסית איטית, טווח של כמה שעות. אני מוסיף את המזרק השני. הוא זורם לי חופשי. זה השלב שאני מפרק את הקונקטור. ומחדיר את השתל כל הדרך פנימה. אתם רואים שיש קצת יציאה של החומר דרך הפתח.
עכשיו, אחרי שאני מפרק את המאונט, אני יכול, אם אני רוצה, להכניס אותו עוד טיפה פנימה. עכשיו, לגבי המסע מיידית, זה לא המקרה. אני כבר אומר, אם מישהו חשב לשאול אותי את השאלה, מכיוון שהבונגרפט עצמו הוא במרקם ג'לי, החשיפה תהיה פה בעוד 8 חודשים. אחרי 8 חודשים, נעשה חשיפה ושיקום.